מתחת לריפוד פה אתם יכולים לראות את זה. אה, הוצאתי את זה מפה. לא. שלום, כאן איתמר מבלוק. ספורט, לא מילה גסה? היום מבט ראשון, הנעלי אלטרה סופיריור 3.5, נעל שטח, לא מקסימלית, לא מינימלית. בואו נדבר קצת על המשקל שלה. באתר היצרן 272 גרם, למידה 9 US. אני מידה 10.5 US, 44.5 באירופה. שקלתי בבית 334 גרם, אבל זה לא המשקל הסופי. למה? כי באלטרה, אחד מהפיצ'רים שלה, יש לה פה את הסטונגארד. זה בעצם רוק פלייט נשלף, שמים את זה מתחת למדרס, ואז אנחנו יכולים לקבל שיפוך טוב יותר של פני השטח. אז עם הסטונגארד הזה 334 גרם, ללא הסטונגארד 299 גרם, הרווחנו גרם אחד פחות מ-300. מה עוד יש לנו? תא בעונות רחב, קופסת בעונות, תלוי איך אנחנו מתרגמים בעצם את המונח טופבוקס מאנגלית. היכולת בעצם לפרוס את האצבעות שלנו לרווחה בתוך הנעל עצמה. אפשר לראות פה גם את המקום לאצבעות, נתנו לנו פה מספיק מרווח. הנעל מאוד, אתם רואים, היא גמישה, כן? לא רע, בכלל לא רע לגמישות. עוד מאפיין חשוב של אלטרה, כל הנעליים שלהם באשר הן דרופ אפס. מה זה אומר? שההפרש בין החלק האחורי לחלק הקדמי הוא 0 מילימטר. בדוגמה שלנו ציינתי, לא מקסימלי, לא מינימלי, 21 מילימטר מאחור ו-21 מילימטר מלפנים. מה עוד יש לנו? יש לנו גייטר טראפ. מי שראה אותי ומכיר, יש לנו פה, אני רץ תמיד בשטח עם גייטר, משהו שבעצם מכסה את החלק העליון של הנעל ולא נותן לאבנים, לחול, לאבק, לכל הדברים להיכנס דרך החלק הזה. אז באלטרה עשו משהו מאוד נחמד, הם פתרו את הצורך בעצם להדפיק כל מיני דברים לנעל. יש לנו פה ארבעה מקומות, יש לנו מאחור נצקוץ', נפתח נסגר, יש לנו לולאה, מלפנים, ובשני הצדדים יש לנו פה עוד מקום לעגינה של הגייטר. תלוי בסוג הגייטר שלכם, אצלי הגייטר אין שום בעיה, אני תופס תמיד בלולאה ובחלק הזה, סבבה לגמרי. מה עוד יש לנו? סוליית EVA, אתם זוכרים, צבעים שונים, דחיסות שונה, לאגים. מה עוד יש לנו? אני חושב שזהו. אז בואו נדבר על מה צפוי לנו. אז אתם ראיתם עכשיו את המבט ראשון. ב-150 קילומטר בערך פלוס מינוס אתם תקבלו את הדוח ביניים. מה אהבתי, לא אהבתי, זה עדיין לא הסקירה הסופית. 150 קילומטר, אני מבטיח לכם, נעל מתנהגת בצורה שונה אחרי 250, 300, 400. ויש לי תסקירה ארוכת טווח, מה שנקרא 400, 500 קילומטר. אני חושב שבנעל כזאת שהיא לא מקסימלית, לא מינימלית, אני אעשה את זה באזור של 400 קילומטר. רוצו בדרכים טובות? תודה רבה.